ממתינים אלו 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 ליוירך מכאן והילך איננו ממתינים אלו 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 ליוירך מכאן והילך איננו ממתינים Ay nay ni ay nay ni
ושיבחו לציון, אוי ברחמי. ושיבחו לציון, אוי ברחמים. אוי וסחזנו, עיני לי, עיני לי, עיני לי. ושיבחו לציון, אוי ברחמים. ושיבחו לציון, אוי לציון, אוי ברחמים. ושיבחו
צדיקי אם לא אזכרכי אם אשכחך ירושלים תשכח תשכח ימיני Thank you.
is big dollar tibu betibu kol ashmanim velotim yevonim nikbetsu alai azai vime chashmanim uchor tzuchoy mois choy mois big dollar betibu betibu kol ashmanim ovi yenoi zakan kanim nasinei zashishanim ovi yenoi zakan kanim nasinei ששעני מלאי בינות ימישם אוינות גובושי ירעור נונים מלאי בינות ימישם אוינות גובושי ירעור נונים ערב טוב קהל נכבד וחג חנוכה שמח. שאו עיניכם אל גג הבניין שאל מול הכותל המערבי. הערב אנו זוכים להדליק נר שני של חנוכה כאן ברחבת הכותל המערבי, במעמד רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים הגאון הרב שמואל רבינוביץ', מלכ"ל הקרן למורשת הכותל המערבי מר מרדכי סולי אליאב, השר לשירותי דת מר מתן כהנא, חברת הכנסת הגברת מירי רגב, נשיא ישיבה אוניברסיטי בניו יורק הרב דוקטור ארי ברמן, שר ההגנה של אוקראינה אולסקי רז'ניקוב וקהילת מנורה סנטר בדנייפר בראשות הרב קמינצקי, אשר שותפים בעשייה בכותל וצופים בנו מרחוק. מר שמעון מעתוק מנכ״ל משרד הדתות ומשפחתו של אלי קיי זיכרונו לברכה, מדריך הקרן למורשת הכותל המערבי שנרצח בפיגוע הנורא בשבוע שעבר, ואתם קהל נכבד שנמצא איתנו כאן הערב הזה. בימים קשים אלו שאנו כואבים את הרצחו הנורא של אלי קיי השם ייקום דמו, מתחזק תפקידנו להמשיך ולהפיץ אור בעולם. משפחת קיי היקרה, כאן מליבה של ירושלים, טבורו של עולם ואורו של עולם, אנו מדליקים את נרות החנוכיה בסימן מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, באמונה ובתקווה שאורו המועט של נר יחיד כאורו של אליהו ז"ל יגרש את החושך ויפיץ אור גדול. נתכבד בהדלקת נר שני על ידי שר הדתות מר מתן כהנא. השר, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן.
אלוהים בואי סביק אולי ואתימו כל השמנים ומינוי סרטן קרנים נעשה נעז לשוי שנים בני בינו בו ימי שמוינו כבו שירו לנוני ומינוי סרטן קרנים נעשה נעז לשוי שנים בני בינו בו ימי שמוינו כבו שירו לנוני Yeah.
כמו עדוי ודוב ובוי ימים מה כמי מלך דוי סיב שלו יסור כמו עדר ודוב יומי מה כמי מלך דוי סיב שלו יסור כמו עדר ודוב יומי מה כמי מלך דוי סיב שלו יסור כמו עדר ודוב יומי נול ימי מלך דוי סיב שלו יסור כמו עדר ודוי וחיים חיים חיים ושולוי חיים ושולוי יואי סיב פעולה חיים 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 ושולוי חיים ושולוי יואי סיב פעולה נכבד. הערב אנו זוכים להדניק נר שני של חנוכה כאן ברחבת הכותל המערבי איתכם הקהל הנמצא פה איתנו הערב ובגיל ובשמחה ממלאים אתם את ליבנו להדלקת נר שני של חנוכה. אני מתכבד להזמין את הרב הגאון הרב שמואל רבינוביץ' שליטה רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה שעשית לאבותינו
נא לשבח תיקון בתפילתי ושם תודה נזבח מבקש לשמוע דברי ברכה וחיזוק מפי רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים הגאון הרב שמואל רבינוביץ' ליטא. הרב, בבקשה. קהל נכבד, הדלקת נר השני כאן בכותל המערבי הוא היום לעילוי נשמתו של אליהו קיי, השם יקום דמו. ויהי בהעלות השם את אליהו בסהרה השמיים. רבותינו הקדושים אומרים שכשההורים נותנים שם לילד, הקדוש ברוך הוא עצמו מצטרף אליהם כדי לעזור ולכוון אותם בהחלטה. אלי, אליהו, השם יקום דמו. היה כל כולו אליהו. אליהו של מסירות נפש, קנו קניתי לשם אלוקי צבקות. מסירות נפש לעלות ארצה, מסירות נפש להתנדב, מסירות נפש לפקד, מסירות נפש ליישב את ארץ ישראל, ומסירות נפש לחנך את הדור הבא כאן בכותל המערבי. אליהו היה חיבור של הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. אליהו שמחבר צעירים ומבוגרים אל הכותל המערבי ואל ירושלים. אליהו שמעלה את המשפחה שלו לארץ, מישיב לבבות, מישיב נפשות. בשבוע שעבר, קרוב כל כך לכאן, למקום הקדוש ביותר, למקום העקידה, אליהו עלה בסהרה השמיימה. אנחנו חיים בדור של ניסים גדולים, אבל גם דור של חבלי משיח, דור של מאבקים ושל קשיים גדולים. זה לא קל להבין את גודל השעה, את גודל הזכות שלנו לחיות בדור הזה. הנפש מושכת אותנו להסתכל על הכאן והעכשיו, לראות את הדברים הקטנים. אלי, השם יקום דמו, הבין את הגדולה של הימים האלה, של החיים בארץ ישראל, של העבודה באדמת הקודש, של החיים בירושלים, ולמד את כולנו להסתכל על התמונה הגדולה. אנחנו עם של אור, עם שמוסיף אור. באפלה הגדולה ביותר תמיד ידענו למצוא פח אחד חתום בחותמו של כהן גדול וממנו להביא אור לעולם כולו. אתם הבאתם לכאן את האור הגדול של אלי, השם יקום דמו. הורים יקרים, הורים ואחים, אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי קמתי, כי ישב בחושך השם אור לי.
בשם עם ישראל כולו. אני מודה לכם שבחרתם לבוא ולהיות איתנו כאן בהדלקת הנרות בכותל המערבי. יהי רצון שנזכה במהרה בימינו שיתקיימו בנו דברי הנביא, קומי אורי כי בא אורך וכבוד השם עלייך זרח. נמצא איתנו כאן שר ההגנה של אוקראינה. אנחנו כאן שולחים חיזוק לעם האוקראיני על הידידות, על התמיכה במדינת ישראל ובתושבי מדינת ארץ ישראל. הקהילות באוקראינה מביטים אלינו כאן ומשתתפים איתנו מרחוק בהדלקת הנר. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם שלום ושלווה באדמתכם. חג חנוכה שמח. תודה לרב הכותל, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. וכעת אני מתכבד להזמין את השר הדתות מתן כהנה, אשר תרם את מיטב שנותיו לטובת עם ישראל ומדינת ישראל בצמרת הפיקודית של צה"ל וממשיך בעשייתו, עשיית הקודש בכנסת ישראל. לאחר מכן השר, בבקשה. חג שמח לכולם. בימי החנוכה אנחנו מציינים את הנס הגדול שקרה לעם ישראל בימי בית חשמונאי, את הניצחון הגדול שלנו על היוונים, את זה שהקדוש ברוך הוא נתן רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, זדים ביד עוסקי תורתך. אבל צריך לזכור שכבר בדור של בניו של מתתיהו התחיל הפירוד בתוך העם, ולאחר 73 שנה בניה של שלומציון רבו עד כדי כך אחד עם השני שהרומאים הגיעו לכאן וכפרי בשל כבשו את הארץ. והמסר לכולנו הוא ששום נס לא יעזור לנו אם לא נהיה מאוחדים. משפחת קיי היקרה וכל עם ישראל חייבים לזכור את המסר הזה. חג שמח לכולם. תודה לשר הדתות. נבקש מהרב דוקטור ארי ברמן, נשיא ישיבה אוניברסיטי, אשר מחבר את צעירי ארצות הברית לישראל ולמורשתם, לשאת בדברי ברכה. בבקשה. זה מאוד מרגש להיות עם עם ישראל כנציג של חוץ לארץ, להביע את המסר שאנחנו עם אחד בלב אחד, והלב שלנו הוא בכותל, הוא בהר הבית, בבית המקדש, תחת השכינה, אבינו שבשמיים יעזור לנו בתקופה הזאת, עם כל האתגרים, הקשיים, עם כל הזדמנויות הכי טובות שאתה נותן לנו, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו היום. זה לא רק בימים ההם שיש ניסים בימים ההם, אבל גם בזמן הזה. והשם יברך אותנו עם רק שלום, שלום עם חיזוק, עם אהבה לכל עם ישראל, לארץ ישראל, למדינת ישראל, לתורת ישראל. ואנחנו באים ביחד לחגוג את החג, את החג הטוב הזה, ורק לומר ברכה והצלחה בכל מעשי ידיכם שתחת השכינה, שהשם יברך את כולנו. תודה לרב על דברי הברכה. נמצאים איתנו כאן אנשי רפואה, אנשי ההצלה, שנחלצו כגיבורים בזמן הפיגוע הנורא, ולהם אנו מוקירים תודה גדולה בשם כולנו ובשם עם ישראל. ולסיום אני רוצה להזמין את אחיו של אלי קיי, השם יקום דמו, קטריאל, לשאת דברים לזכרו. קטריאל, בבקשה. חג שמח לכולם.
קודם כל תודה שכל מי שבא להפיץ את האור של אלי. המסר שלנו שעם ישראל נמצא כרגע בזמן של קטית, כשזית בזמן של קטית, מה יוצא משם? שמן, והשמן שהם השתמשו בו בבית המקדש זה הטיפות הראשונות, אלה הטיפות הכי צלולות, הכי טובות, שגורם לאור הכי בהיר. ואנחנו כמשפחה מבקשים שכולם ייקחו את השמן מהחיים של אלי, להסתכל ולשמוע ולחקור עליו ולשאול אותנו ולקחת את הטיפות הכי בהירות ולצאת לעולם ולהדליק אור, אור חזק שמאיר את העולם, שנאיר את העולם בצורה שאנחנו נקום ונגיד חלס, עד מתי אנחנו לא רוצים שיהיה מצב שיהודי לא יכול להסתובב חופשי בעיר עתיקה שלנו. אנחנו לא רוצים לגור במצב שהיהודי לא יכול לחיות כמו יהודי. אלי היה בחור שניסה להגיע לכותל להתפלל ולעבוד, לא פחות לא יותר, וזה הוא לא הצליח. ואנחנו צריכים לקום כעם, להדליק את האור ולהגיד שאנחנו לא עומדים אחרי מדינה שעובדת ככה. אנחנו עומדים כעם חזק שיגור בארץ, שעם חזקה, ואנחנו לא ניתן לאף אחד לגעת בנו, כי זה הארץ שלנו, ואנחנו יהיה פה בעזרת השם בשלום, אם ניקח את האור של אלי והדליק את האור ולהראות את העולם. חג שמח. תודה רבה כתריה על הדברים המרגשים. אנו מאחלים לכם שבבניין ירושלים תנוחמו. תם מעמד הדלקת נר שני של חנוכה. תודה לכם שהייתם איתנו פה הערב ברחבת הכותל המערבי להדלקה המרכזית. מחר בעזרת השם תתקיים הדלקת נר שלישי של חנוכה בשעה 4:30 כאן ברחבת הכותל המערבי. חנוכה שמח! ויאל הפוקו ויאל הגודויס ויאל הצ'ויס ויאל המחומות של סיסור ויסרינו ביום יורים בזמן הזה. על הניסים ויאל הפוקות ויאל הגודויס ויאל הצ'ויס ויאל המחומות של סיסור ויסרינו ביום יורים בזמן הזה. Yeah.
אשור ואני דחיל בארץ מצרים והשתחמו לשם בהר הקודש והשתחמו לשם בהר הקודש והשתחמו לשם בהר הקודש והשתחמו לשם בהר הקודש בירושלים בירושלים והשתחוו לשם בהר הקודש והשתחוו לשם בהר הקודש והשתחוו לשם בהר הקודש והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים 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 תפילת ערבית.